איתנו את מצעד הגאווה 2011. אפשר יותר רעש, ברוכים הבאים, בוקר טוב! הולך להיות מהמם היום, אתם מרגישים את זה גם. אז בשעה הקרובה אנחנו הולכים להזמין אתכם לראות פה את מיטב הדרגיסטיות של ישראל בלהיטים מטורפים. בדיוק, שלום לך. בואו כולם, אנחנו רוצים להתחיל, בוקר טוב. היי. אז לפני ההופעה שבאמת הולכת להיות היסטרית עליי, אנחנו נפתח בכמה נאומים קצרצרים. הן ברוח המשלחות מחו"ל והן בארגון המשאית למצעד. תודה מעומק הלב על העשייה, האהבה והתמיכה. תודות גם לשבי מזרחי ולאגף התרבות בעיריית תל אביב ולכל העושים במלאכה במרכז הגאה ובארגוני הקהילה השונים. To our friends from the Maneo organization and the Berlin Cologne delegation. You speak so soft. Before you take a second look, remember I know every trick in the book. It never stops around the clock. When I'm there, you speak so soft. ותנו קצת חום ואהבה לכל הדרגיסטיות, הן לבושות, הן מזיעות, הן להתארגן